אז מה חברים, כאן גם בעוד סרטון חדש. כמו שאתם רואים, אני במיני שולחן שלי, שראיתם אותו גם בסרטון הראשון, כי אני במיטה. ועכשיו נעשה סרטון במיני שולחן, ואיך אני אוהבת לעשות סרטונים באמצע הלילה. אתם יודעים שאני אוהבת את זה. איזה כיף לעשות סרטונים באמצע הלילה. טוב, ובטח הבנתם כבר מה הסרטון להיום, כבר בגלל הכותרת, אבל אני לא בטוחה שאני אספר את זה בכותרת, אז אני אסבר את זה גם עכשיו. לא בכל מקרה הייתי מסדר עכשיו, זה כן, לא כזה משנה. אבל לפני שאני אומרת מה הקונספט של הסרטון היום, אז אתם חשיפת פנים, אז תגיבו לי פה למטה. בעיקרון, ב-20 עונים אני אעשה חשיפת פנים, אז כן, תירשמו, זה לא הולך לכם כסף, וגם כנראה שלאחרונה אני אפעיל פחות, גם בגלל יש לי איזה מיני עסק עם חברה, גם בגלל שאני בכיתה ו', עכשיו היא המחצית הראשונה, ואומרים שהמחצית הראשונה היא הכי עמוסה, גם אחותי אמרה לי, כי אחותי כבר עברה צבא, היא עברה כבר את כיתה ו' ממזמן, היא גדולה ממני ב10 שנים. אז כן, קיצר הסרטון, וגם רוצים סרטון של התשובות, ואני באמת צריכה את עזרתכם אם כן או לא, בגלל שאני לא יכולה לעשות סרטון של התשובות בלי שאלות שלכם. בעיקרון אני עושה ככה בשביל להצביע כאילו עליכם, אבל בעיקרון זה יוצא, אז מהצד אני נראית מה זה מטומטמת אני נראית מהצד, וואו. כי יש לי פה את הכתובה, והיא למעלה. טוב, אולי אני אפסיק לחפור, וכן. והבטחתי שאני אראה את הקלמר, סיימתי איתו כבר. אני לפחות חושבת, סיימתי עתיק שם בצד וכבר התפקמתי במיטה, פשוט אני כל כך הולכת להביא, אז אני כנראה נעשה את זה בסוף של הסרטון או משהו. התחלתי עם... אני עדיין לא אמרתי את הקונספט. טוב, קיצר, הקונספט של הסרטון הוא... אני עושה שערים למחברת. אז כן, עכשיו אני עושה שערים למחברות. כן, זה הקונספט של הסרטון. וואו, נגמרו לי הרעיונות. והתחלתי את זה בלהדחים כי קיבלתי את הרעיון לסרטון באמצע הלילה. לפני 5 דקות. קלטתי להמשיך ואמרתי, אגם, אולי תשים איזה סרטון ליוטיוב. אז כן, זה מה שאני עושה עכשיו, בעיקרון. טוב. קיצר, בואי נפסיק לחפור, ורגע, לפני שאני אפסיק לחפור לכם, הבטחתי, הנה אני אראה לכם את הקלמר, כשסיימתי איתו. ותודה רבה לכם על כל הצפיות והלייקים, זה באמת לא מובן מאליו. וכן, טוב, קיצר, נתחיל מהתא הראשון, התא של האפרולות, ואגיד לכם איך אני לא מתבלת בין התא הזה לתא הזה, כי שניהם תאים דומים. שכל התאי פרון שלי הם מיוחדים, כאילו הם לא אפרונות רגילים, זה תאי פרון, ופה איפה ששמתי את התא, כאילו בצד רשום פה ספיישל, זה הגיע עם הקלמר. אם שלא יודע, ספיישל זה מיוחד. אז כן, אני לא זוכרת אם כבר הראיתי את הקלמר או לא, אז כן. הוספתי, אני חייב לשים את זה פה. קיצרנו, הוספתי גם את שחור, שהוא ממש מגניב ויפה. את שחור, הוא גם כותב כמו מדפסת. הוא ממש כותב כמו מדפסת. גם יש את כל אלה, שאת אלה אני בטוחה ב100% שכבר הראיתי. אתה אמצעי. נכון, לא ראיתי לכם בסוף גם איזה טושים שמתי ואיזה לא.
בסוף שמתי את כל איפה עוד אחד? בסוף שמתי את כל השישייה הזאתי, פשוט הם יותר קיים והם יותר יבליטו את הדברים. עכשיו גם הם מלא מבחנים בשפה. וגם הוספתי מחדדת כי נזכרתי, אני צריכה מחדדת בשבילנו. איך קוראים לזה? אמצע הלילה, וואו. בשבילנו. הפרנות צבעונים, קיצר. פה יש את הכל, אתם בטח זוכרים. אז כן. ואת האחרון. הזה לא השתנה בו שום דבר. סלטפ מחק 1, מחק 2, מחק 3. סיכות למיני שטחן. מחק סטיק. ומחק 3 ומחק ריחני. הלוואי שהייתי יכולה להעביר לכם את הריח דרך המסך. אני מדברת יחסית חזק. אז הדלת שלי סגורה, הדלת שההורים שלי פתוחה. ואני ממש מפחדת שהם יראו, שהם ישמעו את זה. טוב, קיצר, אתן לכם את הקלמר, וכן. דרך אגב, השעה צלמת לכם סרטון ב-12 בלילה. אין לי כוחות לעצמי. למה תמיד לעשות את הדברים האלה בזמנים האלה? טוב, נראה לכם לאיזה מקצועות כבר עשיתי. עשיתי כבר השפה, אין לי בעיה שתראו גם את אגם אברהם ו3 שפה. כי אני ב-3. אין פה פרטים ישרים עליי, אז לא כזה אכפת לי שתראו את זה. זה מה שעשיתי לשפה. זו פעם ראשונה שאני משקיעה בחרא הזה. יוטיוב, אם אני לא מצנזרת את זה, אל תורידו לי את הסרטון בבקשה. אם אתם משקיעה בחרא הזה. יודעת, אולי עדיף שאני לא מצנזרת, שלא תחשוב שאני מקללת או משהו. חרא זה מילה לא יפה. כאילו. אבל זה לא קללה. קיצר, שנה ראשונה שאני משקיעה בחרא הזה, בדרך פשוט רושמת את השם של המקצוע. ככה פשוט לא מקשטת. כאילו שומעת את זה בענק. וזהו. ונפטרת מהחרא הזה. קיצר, זה לשפה. זה למדעים. כן, אני מה זה התעצבנתי מזה שלא היה להם שורות ירוק. לא היה, ממתי אין שורות ירוק? זה צבע שורות שהכי חייב. כי שורה ירוק זה מדעים. כל תלמיד בעולם יודע שירוק זה מדעים, כחול זה מתמטיקה, סגול זה אנגלית, ואדום זה שפה. זה המקצועות שכל בן אדם בעולם יודע עליהם, אין עליהם שום התווכחות. זה הצבעים הבינלאומיים של המחברות. דרך אגב, אז זה שנראה כמו מדפסת, זה העט הזה. ציירתי איתו, תראו פה. תראו בזה, איזה טוב הוא עושה את זה. קיצר, שמתי פה מדעים פה, ושמתי פה כמה מבחנות. למרות שאנחנו יותר לאחרונה לומדים על גוף האדם, לפחות זה מה שראינו ממש בסוף שנה שעברה. אבל בסדר. אגיד לכם קטע, כשקניתי את המחברות, אז הייתה מחברת אחת שהגיעה עם עוד אחד כזה. פשוט. הייתה מחברת שהגיעה עם 3 מהכריכה. זה היה מה זה מוזר. אני אגיד לכם את האמת. טוב, זה המחברת האנגלית. פעם ראשונה שאני גם משקיעה במחברת האנגלית. אני חשבתי שזה יהיה לי מחברת ציור או משהו, ונזכרתי שכבר קניתי מחברת ציור, ונזכרתי בזה רק אחרי שקניתי אותה. וקניתי את זה בחול, אז כאילו זה משמאל לימין. אז החלטתי שזה יהיה לאנגלית, כן. ומוכנים טדום. זה מה ששמתי לאנגלית. תתעלמו מאיך שהאוטובוס יצא לי מכוער. זה גם ציירתי את זה באמצע לילה, ומה זה לא היה לי כוח להשקיע.
גם בכתר לא השקעתי, רק בתאי טלפון, רק בתת טלפון השקעתי, ובביג בן, שזה מגדל השעון. אתם ממש לומדים גיאוגרפיה איתי. טוב, קיצר, עכשיו אנחנו נעשה שער למחברת, אנגלית, מתמטיקה. אין לי כוחות לעצמי פשוט, באמת שאין לי כוחות לעצמי. טוב. לא, רגע, מה? ויצא לי, לא חשבתי על רעיון, עשיתי לו סקיצה ממש מכוערת, אני חייבת להגיד, אבל נקווה שהוא יצא טוב. אני חושב גם איך לשפר אותו. אוקיי. Let's do this. טוב, אז עכשיו זה היום למחרת, כבר בוקר. הנה, תוכלו לראות באמת עבר יום. אז כן, בואו נמשיך למחברת הבאה, שזאת תהיה מחברת גיאוגרפיה. כן, אני אנסה. וגם לפני שאני אתחיל, אז רציתי לשאול אתכם אם אתם רוצים שאני אעלה גם גיימינג, כי אני מאוד, אבל מאוד אוהבת גיימינג. אני אוהבת רובלוקס, מיינקראפט. עכשיו אני גם מעלה על המחשב שלי פה משחק חדש שאני רוצה אולי לעשות איתו יחד איתכם. אז כן. זאת שמם לי, בדקתי בחנות אם יש משחקים חינמים. יש משחקים חינמים, טוב, מתקינה. כי למה לא? טוב, אז
למחברת הבאה. והמחברת הבאה להיום היא... שנייה רגע אני בדקת במחברות. תרבות ישראל. איזה שר אני אעשה לתרבות? אז סיימתי. אני אפילו לא אטרח לעבור על זה בעת, כי מה זה אין לי כוח. באמת שמה זה אין לי כוח לעבור עכשיו לכל אמת. קיצור, עשיתי על תרבות. יופי. יופי, תודה, שלום, ביי. היה כיף. טוב, עכשיו לערבית. נקסט. והמחברת הבאה היא טופים. רגע, אני אפילו בעצמי לא יודעת. טופים. היסטוריה. שעשיתי את זה, אבל בסדר. קיצר, הרעיון פה שזה שעון חול של בוקר ולילה, אור וחושך. קיצר, זה הרעיון. וגמרנו את זה. אפשר עוד מחברות? אז ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.